בתפילה שנזכה לראות בבניין בית המקדש ובהקרבת הקורבנות, נלמד מדי פעם בפעם איזה הלכה הקשורה עם עבודת הקודש בבית המקדש. אז יש פסוק בספר ויקרא, וכל חטאת אשר יובא מדמה אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל באש תשרף. אז אני פשוט רוצה ללמוד את הפסוק הזה בפרק ו' פסוק כף ג', כן? פרק ו' פסוק כף ג'. כל חטאת, קורבן חטאת זה קורבן, יכול להיות יחיד, יכול להיות קורבן של כהן גדול, יכול להיות גם קורבן של הסנהדרין. קורבן חטאת באה על שגגת כרת. למשל, אדם אכל כזית חמס בפסח, בפסח במזיד, חייב כרת. אם זה בשוגג, יביא קורבן חטאת. ויש עוד כהנה וכהנה דוגמאות לקורבן חטאת. בכל אופן, קורבן חטאת, אחרי שעושים שחיטה, כן, יש קבלת אדם במזרק, קבלת אדם, ואחר קבלת אדם הולכה למזבח, ואחר כך זריקת אדם. אדם שקיבל את הדם, כהן שקיבל את הדם כמובן, צריך להיות כהן, הוא נכנס עם המזרק להיכל. לאיזו סיבה? הוא נכנס להיכל, כלומר לחלק הפנימי של בית המקדש. ובידו המזרק עם הדם של קורבן החטאת. הדם נפסל, כן? וכל חטאת אשר יובא מדמה, כן? מדם החטאת, אל אוהל מועד לכפר בקודש, לא תאכל, באש תשרף. בדרך כלל, הבשר של הקורבן חטאת נאכל. יש כמה סוגים של קורבן חטאת, אבל לצורך העניין נגיד שזה קורבן שנאכל. הדם של הקורבן שנאכל, לא מכניסים את הדם להיכל. למה? יש קורבן חטאת שאין לו להיכל, שכולו נשרף. אותו קורבן חטאת מכניסים את הדם להיכל ועושים אחת למעלה ושבע למטה באצבעו כמסליף. הכהן עושה זריקת הדם או הטפת הדם על גבי המזבח הפנימי, כן? בכל אופן, זה קורבן חטאת שלא אמורים להכניס את דמו להיכל. מכיוון שהכניסו את דמו להיכל, החטאת נפסל ושורפים את החטאת. כן? ועכשיו אני רוצה הלכה למעשה. אז אנחנו נקרא עכשיו הלכות פסולי המוקדשים, פרק פ' הלכה י' ג'. אז יש פה דיון ברמב״ם בעניין עם דם של שני קורבנות נתערבו. למשל, אחד מהקורבנות, הדם זה טעון שפיכה כנגד היסוד, שזה נתינה אחת. ואולי אחד מהקורבנות טעונה זריקת הדם כנגד קרנות המזבח, שתיים שאין ארבע. עכשיו, מה לעשות? כאילו, אתה עושה שפיכה אחת, או אתה עושה שתיים כן ארבע. אז הרמב״ם דן בזה, אבל לענייננו, הרמב״ם כותב, דם חטאת הנעשית בחוץ, שזה דם חטאת שזריקת הדם נעשה בחוץ, ובשר החטאת נאכל, שנתערב בדם חטאת הנעשית בפנים. דם חטאת הנעשית בפנים, זריקת הדם גם עושים בפנים, אחר כך שופכים את הדם כנגד היסוד, אבל קודם בפנים, ואחר כך בחוץ, והקורבן כולו נשרף, כליל, כן? נתערבו הדמים, מה לעשות? זה בעיה. אם נתן בחוץ וחזר בפנים, כשר. כן. נתן בפנים וחזר ונתן בחוץ, פסולה. אם נתן בחוץ והדם שהוא שפך, יש שם שתי דמים. יש הדם שטעון זריקה בחוץ, אותו דם, קיים את המצווה. ואדם שטעון זריקה בפנים, גם כן טעון זריקה בחוץ. אלא שאחר כך הכניס את זה, ועשה את זריקת הדם בפנים, אחרי שעשה זריקת הדם בחוץ. אז אדם שכבר זרק על הקורבן שנעשה בחוץ, נכון ש...
אילו היה עושה זריקת אדם בפנים, היה נפסל. אבל עכשיו, כשעושה זריקת אדם בפנים, הוא כבר עשה זריקת אדם בחוץ. אז מכיוון שזריקת אדם כשר, אז זריקת אדם שעשה אחר כך בפנים, לא פוסל את הקורבן שנעשית בחוץ, או שאמורה להיעשות בחוץ. כן, אז אם נתן בחוץ וחזר ונתן בפנים כשר, נתן בפנים וחזר ונתן בחוץ פסולה, מכמעט שעכשיו, נכון שיש שם אדם שצריכים לעשות זריקה בפנים, אבל אותו דם שצריך לעשות זריקה בחוץ, נפסל ברגע שהכניס את הדם בפנים. כן, אז פה לא יצא, כן? אז אפילו חטאת יחיד הנאכלת, אסורה, שנאמר, סליחה, הוא כותב על המם, שדם חטא שנכנס להיכל, כן? אפילו חטאת יחיד הנאכלת אסורה, שנאמר בכל חטאת אשר יובא מדמה אלו אל מועד. זה הפסוק שאני התחלתי, שאני ביארתי. והוא שיבוא דרך השעה. טוב, הלכה נזכה ללמוד ולקיים.